נגיד שאנחנו נופיעים באירוויזיון. נגיד, נניח. אני לא יכול. אתה יודע למה? למה? הם עובדים בשבת, לשמה. נכון, וגם עוד משהו, אני צריך לדעת לשיר. לא, פחות חשוב. יש לנו את אסף אנדורסקי אומר ששבת זה הכי חשוב? אני רוצה לדבר איתם, להבין מה אני צריך לדעת. אני רוצה לעלות על במה ולהיות שואל מוזיקה, כאילו. באירוויזיון חייב להיות איזשהו משהו שיש לו איזה מין פיק מסוים. זה במה מאוד מאוד גדולה, צריך לפוס את העין. השכלה מוזיקלית, העושר התרבותי. אתה אומר להחכים מוזיקלית. איזה בן אדם אתה? לא יודע דור רמי. זה לא אתה. אתה יודע לעבוד עם המלחין, עם המעבד, עם הרקדנים. מי הרבה יותר גורם ממך אפשר להוציא משהו טוב. בוא נגיד את זה ככה. כל בן אדם שקורא לעצמו מפיק, זה בעצם תפקיד שהוא כמעט אין לו הגדרה. זה ספקטרום נורא נורא רחב ממורה רוחני ומדריך של איך לייצר וייב נכון, עד למישהו שיושב ובוחר כל סאונד וכל סאונד ומייצר את העיבוד ובוחר את האקורדים ואת כל העניין. בטוי, הייתה לנו מערכת יחסים מאוד משונה, בגלל שמה שאני הבנתי שהתפקיד שלי בתוך הדבר הזה, זה לנסות כאילו למצות מנטה, להוציא ממנה כמה שיותר מעצמה לתוך השיר הקיים. זאת אומרת... והמוזריות הזאת. כן. במרכאות. נטה, בתור אחת שהייתה שם... רגע, אתה בנית אותה? אני בניתי אותה, כן. אני והבן זוג שלי, אמת. אני ממש אוהב את זה. בוא תעמיד אותה לבחירה פומבית. בלי להביא דוגמאות. אני עולה על במה, מה אתה אומר לי לפני שאני להופיע עם שיר מסוים? Don't fake it. נרגיש בבית. תני לי טיפ לאירוויזיון, אני רוצה להופיע באירוויזיון. אוקיי. יש, נתנה לי. לא, אני אגיד לך למה. אני חייב לתת. אני חייב גם לתת. הייתי חושב מי אתה, קודם כל. שמה אני צריך שיעבור? פשוט קרובה. ולצאת מהארון. ולצאת מהארון. די, אני לא גיי. מה אתה מביא לעולם שהוא שונה מאנשים אחרים? או. יש לי איזשהו רעיון קטן. זה שיר שכתבנו ש... הוא לתחושתי יכול לייצג אותנו, כי הוא חדשני, הוא מאוד יהודי, הוא הכי ישראלי שיש. Mm-hmm. הוא שיר שבנות מאוד יאהבו, אבל בנים ירצו לחכות. הוא כאילו הכי בגבוה, אבל אתה יודע, נוסע ברכבת כאחד האדם. מצד אחד חודר לך לנשמה, מצד שני הוא מאוד מאוד גשמי. אוקיי, פשוט תראה לי את השיר אולי. הוא נקרא כמו מלך, עליי. מלך. נותן את הבאס עם הסלסולים, כאילו. שהשחר מודה אני לפניך. שיר זה רק למה? אתה מאוד שר יפה, אגב. לא, אני לא שר יפה. שר זך. כן? שהשחר עולה. הקלטתי לך את זה. ואני לפניך, מלך וקיים. נכון. מרמו מעשיך. עכשיו, כשאתה כתבת, כשזה נכתב, אז התכוונתם לעשות את זה. נה, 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 נה. עושה את זה קצת אחרת, נה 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 נה. לא שם לב להבדל, יש לי אוזן מאוד לא מוזיקלי. מה שהבאתם בשיר, זה איזה מין שילוב בין חזנות לפופ. רציתי לעשות, גם שהמהלך יהיה קצת יותר פופי, וגם זה נותן לו משהו קצת יותר הופפול כזה. כל כבוד בת מלך פנימה. המחשבה הראשונה שעלתה לי הייתה לעשות את זה כאילו עם וייב של תזמורת. כאילו ממש כמו קונצרט של חזן. מה רבו מעשיך, כאילו ביג כזה, נורא מפואר ו... יפה. ואז חשבתי שצריך לתת לזה איזה טוויסט קטן למוזיקה אלקטרונית ישנה. אלה חי וקיים. אחרי שהוספתי לזה קצת פילטרים והפכתי את זה לטיפה יותר גמיש בסאונד, זה נהיה ככה. אלה חי וקיים. שיחים טופה כמו מלך. תפיד מרענן, מתעלם, לא חסנתי לוקחת מהעמק. אני חושב שאתה יכול לעשות את זה קצת כמו שמתפעלים באוטובוסים מהר, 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 את הטקסט. כן. ללרלר את זה בכוונה, כאילו? לעשות ללרלר. תפילת הדרך. יותר רגטוני כזה. שבת נגנף. זה עד שירן 2015 כזה. דיפנטי, כמו מלך, מטריס סובייטי, כמו מלך. אריאנה גרנדי כזה. השיר הוא לא מאוד קליט, מה לעשות? לא יצא מאוד מאוד קליט, חוץ מ... כמו מלך הזה, שזה מבריק, זה קופירייט מדהים, אז אנחנו צריכים לטחון את זה מאוד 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 חזק, את הכמו מלך. כמו מלך. בגלל שהשיר יש בו את ההוק הזה של הכמו מלך, אבל כאילו הרגשתי שהוא לא מספיק נוכח עד הסוף, אז הוספתי קטע אינסטרומנטלי, מין דרופ כזה, שחוזר על הכמו מלך, אבל כאילו באיזה מין פיץ' אפ כזה. קצת וינטג'י כזה, אז בין דרופ לקטע סינת 80'י כזה. כמו מלך, בירת נצח נרימה, בירת נצח נרימה. עוצמה, אנחנו מחפשים פה עוצמה.
מניין בערך. קצת ספיד איט אאוט כזה, מבין? כאילו דווקא אל תעשה את זה עצור וקטן, כאילו. את הפיד מרענן מתעלם לחוסם תינוקות מהעמם. יש למלך משהו שהוא נורא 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 קריזמטי כשהוא מאלתר, אבל אז כמו הרבה אנשים מהסוג הזה, גם באמת הרבה פעמים סטנדאפיסטים, אנשים שמתעסקים בהומור, ששמים אותו מול מיקרופון, לוקח לו זמן להיפתח, כאילו. יופי, עכשיו אני רוצה שתיתן לי את הגבוהים. מה מלך? מה מלך? ועם בורשת מנחה, אשרי יוש ביתך. תלי, תלי, תלי. מקבל ברכת אימא. פרנטל ומטל שיער מסדר כמו תפילת הדרך. עוד יעללו חסלע. כפרה, כפרה, אני חושב את כוכב. אני מאוד מקווה שאתה לא תפסיק לעשות דברים כאלה. כשהשחר עולה, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, מה רבו מעשיך, אל הדרך יוצא, מקבל ברכת אימא, שנתנה לי הכל, כל כבוד בת מלך פנימה. תמונה היא מתי, כמו מלך, מטריד סובייטי, כמו מלך, מוריד מגטי, כמו מלך, אוזניים של ארנב בסנאפצ'אט מתויג מצייט מפלטר, כמו מלך, כמו מלך, אוכל סמבוסה, כמו מלך, סכסוך עם טופה, כמו מלך, את הפיד מרענן מתעלם לחוסם תינוקות מהעמם, כמו מלך. שיושבי ביתך נותן לחם לכל נשבח מעשיך על הגלת מברך לא קונה אוף מדימה צבא העם צבא השם בירת נצח נרימה תפילת הדרך כמו מלך תרשב בברך כמו מלך מניין בערך כמו מלך בשידוך חיים משתתף ורדר לא מבטר את השיער מסדר כמו מלך כמו מלך נישוק מזוזה כמו מלך מוצא את המוזה כמו מלך עוד אחיין וחתן מסנן מסתכל וחוזר בזריז אלא כן כמו מלך כמו מלך